בגל הזה אנחנו רואים הדבקות ותחלואה של מחוסנים. אנחנו רואים מחוסנים שחולים ומגיעים במצב קשה לבית החולים, ורואים גם תמותה. העלייה במספר החולים הקשה, המחוסנים, היא עלייה שראינו לאורך הימים האחרונים בצורה מאוד משמעותית. והרוב הכמעט מוחלט של הנפטרים הם אנשים מחוסנים שכנראה עברו שחיקה חיסונית, 83 נפטרים רק בחודש האחרון. עם זאת, בין המספר הזה שאנחנו רואים על המסך, יש גם 15 חולים שהם במצב קשה. בוא נודה על האמת, כרגע לא באמת יודעים, כי אמר זאת בנט בעצמו בפתח דבריו, אין לנו ממי ללמוד. אנחנו המדינה היחידה שמחוסנת בהיקפים כאלה. בכל העולם זו התמודדות חדשה למדי, ולכן אנחנו צריכים לצבור עוד קצת דאטה, ואז להחליט. אני היום לא רואה הבדל. באמת, לא רואה הבדל. אם אני בתור אחת שחוסנה בשני חיסונים, קיבלתי את זה בצורה כל כך קשה, אז מה זה משנה אם אתה עושה חיסונים או לא עושה חיסונים? בהחלט זה מתחיל להטריד. כן, בינתיים אנחנו נחשפים לעובדה שגם מנכ"ל שיבא, פרופסור יצחק קרייס, הוא היה, אם אתם זוכרים, המתחסן השלישי אחרי ראש הממשלה ושר הבריאות, גם הוא נדבק בקורונה למרות שהוא מחוסן. יש לך עמדה ברורה, פרופסור, לגבי הבוסט, מה שנקרא, חיסון נוסף שצריך להגיד, זה עדיין לא נמצא בפרוטוקולים של פייזר. כן, צריך לומר באופן אפילו נחרץ שאין בסיס מדעי כיום לחיסון מסיבי וגורף של האוכלוסייה בחיסון שלישי, בבוסטר. אנחנו ממש לא בנקודת הזמן שצריך לחסן חיסון גורף שלישי של האוכלוסייה. כן. קרן מרציאנו, אתמול סבור ל8 בערב, משרד הבריאות מפרסם נתונים לכאורה על ירידה ביעילות החיסון, וזה לכל הפחות קצת מוזר. כן, זה קצת מוזר בכלל. משרד הבריאות לא מצטיין בהפצת נתונים, לא מצטיין בהפצת דאטה לציבור, וזה עניין אגב, מה עם השקיפות בקבינט הקורונה? כל שרי הקבינט הבטיחו לנו, נלחמו בכנסת הקודמת. לפרסם את הפרוטוקולים, אז קדימה. אנחנו גם בעד הפרוטוקולים שיפורסמו, ואנחנו בעיקר בעד הרבה יותר נתונים שמשרד הבריאות יפרסם. הרי הם יצאו נגד הסודיות הזאת, עכשיו הם שם ממשיכים בסודיות. לא, עכשיו יש ממש סודות מדינה. שהנגיף לא ידע, עזוב, מה? אם הקורונה תדע מה הולכים לעשות, לא, אבל יש כאן גם התנהלות מאוד בעייתית בדאטה של משרד הבריאות. השבוע, בהמשך לבקשתנו, נתנו לנו את הפילוח של החולים הקשה לפי מחוסנים ולא מחוסנים, מבטיחים לנו שמהשבוע הבא זה יפורסם באופן קבוע. אני ממתינה לראות. כן, יש שוני מאוד משמעותי בין הנתונים מהמחקרים של ישראל על יעילות החיסון לבין הנתונים שמפורסמים גם בבריטניה וגם בארצות הברית, בעיקר בנוגע להדבקה, כי לפי המחקר שבוצע כאן בישראל, היעילות מול הדבקה קרסה ל-40% יעילות החיסון. ובאמת עולות הרבה שאלות, איך הגענו לנתון המאוד נמוך הזה, למרות שכמו שהרד אמר. מרבית החולים כרגע הם מחוסנים מן הסתם. הכי מצחיק שאנחנו שואלים אותם, אוקיי, נדבקתי. לפני נדבקתי עכשיו, הודעתם לי שאני חולה קורונה. מה קורה איתה? אז שואלים אותי בטלפון, היא עברה חיסונים? אמרתי לה, כן, שנינו עברנו חיסונים. אין בעיה, לא צריכה בידוד. היא יכולה להסתובב חופשי. אוקיי, מסתובבת חופשי, ועכשיו אחרי כמה ימים עשינו, היא עשתה שוב בבדיקה והיא חיובית. מה קרה בזמן הזה שהיא הסתובבה בחוץ?